שלום, אדוני בן בסט, חלוטה פועל חיפה. מה שלומך? בסדר גמור, תודה. יום ראשון חוזרים לאימונים, בדיקות רפואיות, יום שני מתחילים כבר האימונים בצורה יותר אינטנסיבית. איך היה חופש? ספר לנו טיפה. קודם כל, אני חושב שזה היה החופש הכי ארוך שלי, כי אני רגיל בעבר שלי, בשנים האחרונות, שתוך שבועיים כבר יש איזה מחנה אימון וחוזרים מהר לאימונים. אני רוצה להתוודות שזה היה חופש ארוך, אבל מצד שני זה גם כיף, אתה יודע. שקט, משפחה, מטיילים קצת, תמיד כיף, ויאללה, חוזרים לעבודה. 17 לחודש, קייב, אוקראינה, מחנה אימונים, קצת גיבוש. אנחנו רואים שניר, ביחד עם יואב ושאר הצוות המקצועי, מתחילים לבנות את הסגל. אתה חושב שהעונה הבאה, יהיה לה להפועל חיפה מה למכור? קודם כל, צריך לראות באמת איזה שחקנים יבואו, כי במועדון כמו שלנו, חייבים לפגוע כמובן בזרים טובים, חייבים לעשות רכש טוב. אני מאוד מאמין בניר. אני יודע שהוא עושה ימים כלילות כדי לבחור שחקנים בפינצטה וכמו שאמרתי צריך לפגוע בזרים טובים ורק ככה נוכל באמת לדעת איפה פנינו מועדות. מבחינת, אתה יודע, שלד השחקנים שהיה בשנה שעברה נשאר פחות או יותר אז כמו שאמרתי עם חיזוק כמו שצריך, הקבוצה הזאת יכולה להסתכל קדימה אתה לא כמו יואב שמשחרר הצהרות, אתה עם הרגליים על הקרקע, אתה מבין עניין, אתה מספיק זמן בליגה כדי להבין את המקום שלכם, נכון? תשמע, אני, אתה יודע, אני, אני ריאלי. שנה שעברה כן האמנתי שהגעתי בינואר, והיינו עם מספר נקודות וראיתי את הקבוצה. כן האמנתי שאפשר להתברג איפשהו אה, בפלייאוף העליון, כי זה, היה, כי זה היה מוחשי, זה היה ממש ממשי אה, צעד מלהגיע לפלייאוף העליון. אבל השנה שאני לא יודע מי השחקנים, מי השחקנים שיגיעו עדיין ואיזה קבוצה תהיה לנו, אז אתה יודע, אני, אני יודע שהפועל חיפה תמיד תבוא ותיתן הכל ותהיה יריב קשה ולא יהיה לאף אחד קל מולה. זה בטוח וזה אני יכול להבטיח לך. אבל מבחינת לבוא ולהסתכל למעלה, אני קצת פחות... להפועל חיפה יש קהל גדול, לא גדול, אבל קהל נאמן, מתחיל למכור תכף את המנויים. מה אתה יכול להבטיח להודים? כמו שאמרתי, אני יכול להבטיח שאנחנו השחקנים נעשה הכל כדי לרצות אותם, כדי לתת להם להיות גאים. לנו, לנו זה חשוב, השחקנים, חשוב לראות אותם ביציעים, חשוב לראות את הצבע הזה ביציעים. אתם יודעים, אנחנו משחקים בסמי עופר, ולצערי חצי צדיון, אם לא יותר, לאסכרה. אוהדים <עוד> של הפועל חיפה, יש אוהדים טובים. יש אוהדים נאמנים, כמו שאתה אומר, ויש יש כמויות, יש כמויות. סך הכל צריכים לבוא, להגיע, להאמין, לחזור להאמין בקבוצה, בנו השחקנים ובמועדון, ואני חושב שאפשר לעשות דברים יפים ביחד. אנחנו פה ברדיו חיפה, אנחנו נלווה אתכם, כמו את שאר הקבוצות החיפאיות, במשך כל העונה. מה נאחל לכם? נאחל לנו בהצלחה, תאחל מבחינה ספורטיבית, שאתה יודע, ש... שנשיג מה, ש... מה שאפשר. ש... שנשמח ת... את האוהדים בכדורגל טוב, וזהו. תודה רבה. תודה רבה.